אני מדבר על התקופה לפני... זה אני לא יודע מה היה בכלל. פה לא היה לרף. לא, אני חושב שזה... המודולה? מה? המודולה, כן. אני חושב שבזה... אוקיי. זה פחות או יותר... מבין כל הספרים האלה, איזה ספר הכי היה, הכי הרבה פעמים דפדפת בו? אני חושב שקורבוזיה תמיד. איזה מביניהם? זה הכל. זה לא... הייתי אומר ככה, אחד הספרים שהכי הרבה ככה, יענתי למשל כאן קראתי את כל הספר הזה, היה לי פרנק לויד רייט גם... למרות שאתה לא יכול לראות אצלי שום דבר של פרנק לויד רייט, הייתי אומר. אוסקר נימאייר השפיע בניקיון של התוכניות שלו, מאוד זה. ונויטרה גם... טוב מאוד.